שלום לכולם, אנחנו מקליטים עכשיו את ההרצאה השנייה בקורס שלנו על יישומים של מתמטיקה מודרנית. את הנושא של שבוע שעבר לא צריך להזכיר, כולנו זוכרים, כולנו חיים אותו כרגע. דיברנו על התפשטות מגיפות. ושוב אני חוזר ואומר, אני מקווה שבקרוב נוכל גם להיפגש פנים אל פנים, אבל בינתיים אנחנו ממשיכים בפורמט הנוכחי. המודל שלנו להתפשטות מגפות נתפס על ידי משוואה אחת, היא עוקבת אחרי מספר החולים כתלות בזמן, ובעצם מדמיינת אותו כתחרות בשני תהליכים, מצד אחד ההסתברות שאתה תבריא, שאדם ממוצע יבריא, מצד שני קצב ההדבקה שתלוי בפרמטר בטא. אלא שהעניין פה הוא שאנחנו לא מבדילים בין הסביבות השונות שבני אדם שונים רואים בכל התהליך הזה. אנחנו בעצם כותבים כאן משוואה עבור האדם הממוצע, זה נקרא מודל מינפילד, מודל שדה ממוצע. הוא מניח שכל אדם רואה סביבו את כל בני האדם האחרים, וכל בני האדם איכשהו מתנהגים באותו אופן. בעצם האנלוגיה האמיתית, וסליחה על המטאפורה הזאת, הוא תופס בני אדם כמו חיידקים בצלחת פטרי, והצלחת פטרי הזאת מעורבבת היטב, כך שהוא רואה אוכלוסייה שיש בה חולים, אדומים ובריאים, אמרנו, חולים פוטנציאליים, כחולים, אבל הוא לא מבחין מן העובדה שחלק מהם יש סיכויי מפגש הרבה יותר גבוהים, כמו השניים הקרובים האלה, מאשר לאחרים שמאוד רחוקים. הוא לוקח אוכלוסייה מעורבבת, שבו כל אדם נחשף כל הזמן אל מה שנקרא השדה הממוצע, הממוצע של מה שהוא רואה סביבו. איך מחלות אמיתיות מתפשטות? זה לא בדיוק עובד ככה, נכון? אני לא יכול לקבל את המחלה מכל בן אדם, רק מבן אדם שאני נמצא איתו באיזשהו קשר חברתי. אז מחלות אמיתיות לא מתפשטות על פני מרק אחיד של בני אדם, אלא על פני רשת חברתית, שבה לחלק מבני אדם יש קשרים עם בני אדם אחרים, לחלק מבני אדם יש יותר קשרים, ולחלק מבני אדם יש פחות קשרים, חלק נמצאים בפריפריה של הרשת, וחלק נמצאים במרכז של הרשת, כך שהאתגר האמיתי בלמדי התפשטות מגפות, זה לעבור מהמודל הפשוט שבנינו בשבוע שעבר, למודל שמסתכל על האופן שבו הן מתפשטות על רשת. זה בעצם פותח לנו נושא חדש, ודיברנו על זה בכלל, איך נראות רשתות חברתיות. אבל רגע, לפני שנדבר ספציפית על רשתות חברתיות, יש כאן בעצם נושא שהוא רחב יותר. כי רשתות הן לא רק רשתות חברתיות, רשתות נמצאות בכל מקום. המערכות התשתית שלנו זה בעצם רשת של רכיבים חשמליים, של מחשבים, של ראוטרים וכולי, שנמצאים באינטראקציה. הביולוגיה שלנו זה רשת של גנים שנמצאת באינטראקציה בתוך התא, המוח שלנו הוא רשת נוירונים, וכמובן, העולם החברתי הוא רשת חברתית אחת גדולה, שבין השאר מביאה להתפשטות מחלות. ולכן, מה שאני מבקש לעשות היום, זה לקחת רגע הפסקה מהנושא האפידמיולוגי, למרות שאנחנו עדיין שם, עדיין חווים אותו, וגם עוד נחזור לדבר עליו בהרצאה מספר 3, אבל היום אני רוצה לקחת רגע הפסקה מהעניין הזה, ולדבר על רשתות באופן כללי. כשנדבר על רשתות באופן כללי, נניח גם את היסודות לרשתות חברתיות, ואז נוכל לחזור חזרה לשאלה איך מחלות מתפשטות, כשאנחנו גם מיישמים אותן על רשת, ולא במין סיר מרק מעורבב כזה שבו כולם פוגשים את כולם. אז פסק זמן קטן מתפשטות מחלות, בואו נדבר היום על רשתות. ואני רוצה לקחת אפילו עוד צעד אחד אחורה. בעצם המאפיין של כל המערכות שתיארתי, מערכות התשתית כמו האינטרנט או החשמל, מערכת החברתית, מערכת הביולוגית, המוח, הם כולם נקראים בשפה המתמטית מערכות מורכבות, complex systems. ולכן הצעד הראשון שנעשה זה נבין מה המשמעות של complexity, מה זה אומר על מערכת שהיא מערכת מורכבת, ואחר כך משם נלך קצת לפיתוחים מתמטיים שמאפשרים לנו להבין איך המערכות האלה מתנהגות. אז מה זה מערכת מורכבת? תראו, פה יש מכונית. והמכונית הזאת אפשר לחשוב עליה כמשהו שנוהגים בו, אבל בתור מישהו שבא מרקע של פיזיקה, אני חושב עליה בתור מערכת מקרוסקופית. איך אני יודע שהמכונית היא מערכת מקרוסקופית? כי אני יכול לפרק אותה לרכיבים המיקרוסקופיים שלה. אולי כאן המקום לומר, אני יודע לעשות את זה רק בכיוון אחד. אל תצפו ממני להרכיב אותה בחזרה. אבל יש כאן נקודה מעניינת, כי הרי את אותו תרגיל יכולתי לעשות גם עם סלע גדול. יכולתי לקחת סלע גדול ולפרק אותו לרכיבים המיקרוסקופיים, והרכיבים המיקרוסקופיים של סלע גדול זה אבנים קטנות. כך הרבה אבנים קטנות תקבל אבן גדולה. אבל הרכיבים המיקרוסקופיים של המכונית הם לא מכוניות קטנות. אף אחד מהם לא יודע להניע את ההגה או להפעיל את הרדיו או לטעון את המצבר. אף אחד מהרכיבים האלה אין לו קיום בפני עצמו, הוא לא מכונית קטנה. הרכיבים המיקרוסקופיים של המכונית
הם שונים במהות מהיצור המקרוסקופי שאנחנו מרכיבים מהם. והדבר הזה הוא המהות של מערכות מורכבות. כאשר אבני בניין מיקרוסקופיות פשוטות, חוברות יחד כדי לייצר איזה שיתוף פעולה שמייצר מערכת מקרוסקופית מורכבת. אז בואו נחזור עוד פעם לרעיון. אבני בניין פשוטות, שאף אחד מהם אין לו את המורכבות של מכונית, מתחברות יחד כדי לייצר התנהגות שהיא במהות יותר מורכבת מהרכיבים המיקרוסקופיים. עד כאן אתם אומרים, בסדר, זה לא כל כך מפתיע. המכונית היא מהונדסת כדי לאפשר את השיתוף פעולה הזה של רכיבים פשוטים שיוצרים התנהגות מורכבת. זה נכון, אבל בטבע ישנן מערכות רבות שהן לא מהונדסות ועדיין מקיימות את התכונות האלה. למשל, המוח שלנו. המוח האנושי מורכב מ-100 מיליארד נוירונים, אולי בקרב קבוצת המאזינים פה קצת יותר גבוה, אני לא יודע, אבל בכל מקרה, אף נוירון הוא לא מוח קטן. הנוירונים לא יודעים לחשוב, לא יודעים להפעיל מוטוריקה, לא יודעים לקלוט אינפוט מהסביבה ולייצר איזשהו אוטפוט. אף נוירון לא יודע לעשות מה שמוח עושה. לוקחים 100 מיליארד נוירונים ביחד ומקבצים אותם, לא מקבלים נוירון ענק, מקבלים מערכת חדשה, שההתנהגויות שלה והתופעות שלה והיכולות שלה היא שונות לגמרי מהיכולות של אבני הבניין שלה. כל נוירון הוא יצור פשוט, ברמה הבסיסית יכול להיות פעיל או לא פעיל, דלוק או כבוי. כמובן יש לו המון כימיה וביוכימיה, יש לו המון מסובכות בפני עצמו, אבל כל המורכבות של הנוירון לא רלוונטית למוח. מה שמבחינת חשוב מבחינת המוח, זה שנוירונים יכולים להיות פעילים או לא פעילים, דלוקים או כבויים, וזה יצורים פשוטים. המוח לעומת זאת מייצר דפוסים הרבה יותר מורכבים, ולכן המוח הוא דוגמה למערכת מורכבת. גם המערכת החברתית היא מערכת מורכבת, 7 מיליארד אינדיבידואלים הם כולם יצורים פשוטים, טוב, חס וחלילה, אף בן אדם הוא לא יצור פשוט, בן אדם הם עולם ומלוא, אבל למשל, כשמסתכלים על תופעה כמו התפשטות מחלה, אז בן אדם יצורים פשוטים, יכולים להיות בריאים או חולים, infected או susceptible, כמו שאמרנו בשבוע שעבר, אבל התופעה של התפשטות מגפה, לדוגמה, היא תופעה מורכבת, היא תופעת מקרו, היא תופעה של המערכת החברתית, ולא תופעה של כל אינדיבידואל במערכת הזאת. דיברנו על עוד דוגמה אחת, המערכת הביולוגית, כל תא מורכב מ-20,000 גנים, גנים יצורים פשוטים, אבל 20,000 גנים זה לא גן גדול. גנים גם יכולים להיות פעילים או לא פעילים, יכולים להפעיל וכו', אבל התא הוא לא גן גדול, 20,000 גנים מייצרים תהליכים הרבה יותר מורכבים, ואין דרך פשוטה, וכאן הנקודה החשובה, אין דרך פשוטה לשער, לחשב, להבין, לנבא את ההתנהגות של המערכת המקרוסקופית, רק מתוך ההבנה של הרכיבים המיקרוסקופיים שמרכיבים אותם. אז אם זה ככה, במערכות מורכבות, המוטו who's more is different, רכיבים פשוטים, אבני בניין פשוטות, שמתקבצים יחד לכדי תמונה מורכבת, שלמה, הרבה יותר, השלם גדול מסך חלקה. אז מה הטריק? מה יש בעצם למוח שאין לנוירונים שלו? האמת היא שאני לא תיארתי את זה נכון, כי אני תיארתי את המוח בתור 100 מיליארד נוירונים, ושאלתי איך פתאום נהיה מזה מוח. אבל האמת היא שהמוח הוא לא רק 100 מיליארד נוירונים, הוא 100 מיליארד נוירונים שמחוברים ברשת מסועפת של קשרים, שבהם נוירון אחד יכול להפעיל נוירון אחר, להשתיק נוירון אחר, להעביר לו אינפורמציה, ובצורה הזאת בעצם לייצר את שיתוף הפעולה. וזאת הפרדיגמה הבסיסית של מדע הרשתות. אני גם אומר, זה במקרה נושא שהוא מאוד קשור אליי, כי זה גם הדברים שאנחנו חוקרים אצלי במעבדה. הפרדיגמה הבסיסית אומרת, שמאחורי כל מערכת מורכבת מסתתרת בעצם רשת שמסבירה איך אבני הבניין המיקרוסקופיים יוצרים ביחד את ההתנהגות המקרוסקופית. והרשת הזאת יכולה להיות הרשת הנוירונית, הרשת החברתית, או כמובן רשת הבקרה הגנטית שנמצאת בתא. ועם התובנה הזאת זה די ברור מה צריך לעשות. צריך להתחיל למפות את הרשתות האלה. אבל לפני שנתחיל למפות את הרשתות האלה, אני רק רוצה להעיר הערה אחת קטנה. שימו לב, אנחנו מדברים פה עכשיו על נושא מתמטי, של איך למפות רשתות ואיך למדל אותן ואיך להבין אותן. אבל הנושא המתמטי הזה, תזכרו, הקורס הזה הוא על יישומים של מתמטיקה מודרנית, הנושא המתמטי הזה נמצא בעצם בליבת העשייה של המדע המודרני. הבעיות הכי אקוטיות של המדע המודרני, כמו למשל עמידות של רשתות תשתית, ההבנה של מכניזמים ביולוגיים, מדעי המוח, וכמובן ההבנה של תהליכים חברתיים, כמו למשל התהליך המורכב שאנחנו חווים אותו כרגע עם ההתפשטות של הקורונה, כל הנושאים האלה הם בעצם בחזית המדע
ועומד מאחוריהם כלי אחד מתמטי רלוונטי, וזה המיפוי, המידול וההבנה של הארכיטקטורה שלהם, כלומר, של הרשתות. אז נתחיל באמת מהמודלים הבסיסיים ביותר, וזה מחזיר אותנו לתחילת שנות ה-60, סוף שנות ה-50, כאשר שני מדענים, ארדש ורני, שני מאוד ידועים, מייסדים בעצם מדע חדש, בענף חדש של מתמטיקה שנקרא תורת הגרפים, והם מציגים יצור מתמטי, שאפשר לחשוב עליו בתור המודל הפשוט ביותר לרשת חברתית שניתן להעלות על הדעת. הוא אומר, בוא נתחיל עם אין צמתים, אז תחשבו על זה בתור מסיבה שהוזמנו אליה אין בני אדם. ובמהלך המסיבה, במהלך הערב, לכל בן אדם יש איזושהי הסתברות לפגוש ולהתמנגן עם בן אדם אחר בסביבה הזאת. בסוף הערב אנחנו נקבל מין רשת כזאת שאומרת מי נפגש עם מי. ההנחה בעולם שזה יוצר בעצם רשת חברתית שנוצרת מאותה מסיבה. מה שארדש ורני הציעו להניח זה את ההנחה הבסיסית ביותר, הפשוטה ביותר, שהמפגשים הם אקראיים לחלוטין. ולכן אתה מתחיל עם אין צמתים, נודס, בני אדם במקרה שלנו, ומחבר כל אחד מהם בהסתברות אחידה פי. בסופו של דבר נוצרים לך אל קשרים. הנה דוגמה לרשת כזאת עם 10 צמתים ופי שווה שישית, אז חלק מהצמתים התחברו וחלק לא התחברו, ההסתברות לחיבור בין כל זוג צמתים מהשישית, יש כאן צומת אחד בר מזל שקיבל 4 קשרים, ויש כאן צומת אחד קצת פחות בר מזל שרק פעם אחת הצליח לו במבחן הזה של הטלת המטבע. אז זה הרנדום גרף, הגרף הרנדומי של ארדש ורני, המודל הפשוט ביותר לרשת שאנחנו מכירים. האם רשתות אמיתיות בטבע מתנהגות ככה? טוב, אנחנו אוהבים לחשוב שהחיים שלנו הם לא כאלה אקראיים, אבל בתור מודל ראשוני זה מקום טוב להתחיל. מה אנחנו יכולים עכשיו לשאול את עצמנו? אז הנה דוגמה לשתי רשתות שאני יצרתי אצלי במחשב בעזרת המודל הזה, ושניהם יש 100 צמתים, ולשניהם אני הגרלתי כישורים בהסתברות יחסית קטנה של 0.003, אז רוב הכישורים באמת לא יצאו, רוב הצמתים לא נפגשו במהלך המסיבה הזאת, אבל קיבלנו כאן איזשהו הסתעפות של קשרים. דבר אחד אנחנו רואים הרשתות האלה לא זהות, ברור שהן לא זהות, הן תהליך מקרי, כל פעם שמייצרים רשת מקבלים משהו שונה. מצד שני, עד כמה שהן לא זהות, זה נראה שיש להם כמה תכונות משותפות. למשל, ברובם אנחנו רואים שכמעט כל הצמתים איכשהו מקושרים אחד לשני, ורק צמתים בודדים נותרו מבודדים. הדבר נכון גם בצד השני. ולכן הרשתות האלה, למרות שהן אדומיות, למרות שהן מקריות, בכל זאת, הן כולן שונות אחת מהשנייה, אבל יש להן גם לא מעט תכונות סטטיסטיות משותפות. אחת מהן כמובן זה השאלה שכולנו שואלים את עצמנו, ברגע שיש רשת חברתית, השאלה שאנחנו שואלים את עצמנו זה כמה חברים יש לי? אוקיי, שאלה לגיטימית, השאלה הזאת במתמטית נקראת מהי הדרגה, או באנגלית ה-degree, הדרגה של הצומת הכתום הזה כאן למשל היא 5, כי יש לו בדיוק 5 חברים שהם מתחברים אליו. אם נייצר מודל ארדש-רן, נוכל לשאול את עצמנו מהי הדרגה הממוצעת של צומת? כמה חברים יש בממוצע לכל צומת? והאמת היא שהתשובה היא מאוד פשוטה. הרי מה עושה כל צומת? כל צומת עומד כאן במרכז החדר ובודק את כל הצמתים האחרים שיש בחדר. כמה כאלה יש? בדיוק אין פחות אחד. ולכל אחד מהוא מטיל מטבע. בהסתברות פי הוא נהיה חבר שלהם. ובהסתברות אחד מינוס פי שום דבר לא קורה. אז כמה פעמים הוא יצליח? בממוצע, אם הוא ניסה את הניסוי אין פחות אחד פעמים, והסתברות ההצלחה שלו היא פי, אז הוא יצליח פי כפול אין פחות אחד פעמים. אם זה ככה, זה הניבוי שלנו, זה יהיה בכל הרשתות ארדש-רני שנייצר, אנחנו מצפים שזה תהיה הדרגה הממוצעת ברשת. אנחנו בדרך כלל אוהבים לחשוב ש-N הוא מספר מאוד מאוד גדול. אנחנו גם אוהבים לחשוב ש-P הוא מספר מאוד מאוד קטן. כלומר, הרשת היא ענקית, 7 מיליארד בני אדם, וההסתברות שאני מכיר מישהו מאוד קטנה, יש לי בסך הכל איזה 100, 200, אולי כמה מאות חברים, מתוך ה-7 מיליארד האלה. בדרך כלל בגבול הזה, אם N הוא מאוד גדול, לא חייבים להקפיד על N פחות אחד. אומרים שהממוצע הוא בערך P כפול N. אלא שאפשר גם להגיד משהו טיפה יותר מורכב מזה. הממוצע הוא רק מספר אחד, הוא מייצג את הצומת הטיפוסי, כמה חברים יש לאדם טיפוסי, אבל מדובר על תהליך מקרי. מטבע הדברים נוצרת גם מידה מסוימת של אי שוויון. יש צמתים שצוברים יותר קשרים, ויש צמתים שצוברים פחות קשרים. ולכן הדבר הנכון לדבר עליו זאת התפלגות הקשרים, P של K. זה אומר, אם אני לוקח צומת אקראי ושואל אותו כמה חברים יש לך, אני שואל מה ההסתברות שהתשובה שלו תהיה, לי יש כ חברים. וגם את זה אפשר לחשב,
ההתפלגות הזאת יש שם, היא נקראת התפלגות בינומית, ואפשר לקבל אותה מעקרונות מתמטיים, אני אעשה את זה בצורה קצת יותר אינטואיטיבית, והרעיון הוא מאוד פשוט. בואו נסתכל על מה עושה הצומת האפור הזה. קודם כל, הוא מנסה ליצור קשרים עם כל הצמתים ברשת. כמה צמתים בסך הכל? אין פחות אחד. הסתברות ההצלחה לייצר קשר היא פי, והסתברות הכישלון, כלומר שלא נוצר קשר, היא אחד מינוס פי, המשלים. אם זה ככה, הצומת האפור הזה בחר מכל האין פחות אחד חברים, מספר ההצלחות שלו כאן במקרה היו 2. ההסתברות שהוא יצליח פעמיים זה פי בחזקת 2. ההסתברות שהוא יצליח K פעמים, כלומר, שב-K הטלות מטבע, הוא יקבל תשובה חיובית וייצור קשר עם הצומת השכן, היא P בחזקת K. אז כדי שלצומת יהיו K קשרים, מה אנחנו בעצם צריכים? אנחנו צריכים שהוא יטיל מטבע N פחות אחד פעמים, פעם אחת כנגד כל אחד מהקשרים הפוטנציאליים, שיהיה לו K הצלחות, אבל שבכל יתר המקרים הוא ייכשל. כלומר, שיהיה לו N פחות K פחות 1 כישלונות. ההסתברות לזה זה 1 מינוס P כפול N פחות K פחות 1. אם תרצו, האיברים, האדום והירוק הזה כאן, זה לחזור חזרה על הצומת הזה, הוא מנסה ליצור קשר עם 5 חברים, והיו לו 2 הצלחות ו3 כישלונות, ההסתברות שזה יקרה זה P בחזקת 2 כפול 1 מינוס P בחזקת 3, כפול המשלים. אוקיי, אבל זה ההסתברות שהוא ייצור קשר עם שני החבר'ה האלה הכתומים, הספציפיים, ולא ייצור קשר עם 3 החבר'ה הכחולים, הגם ספציפיים האלה. זה לא מה ששאלנו. שאלנו מה ההסתברות שלצומת יש K חברים. לא אמרנו איזה K, לא אמרנו אם היה מצליח בשני המקרים האחרים, כלומר כאן וכאן, ונחשב בשלושת אלה, גם היינו אומרים שיש לו K חברים. ולכן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו לא רק מה ההסתברות לייצר את הקונפיגורציה הזאת, אלא כמה קונפיגורציות בסך הכל יש. כמה קונפיגורציות יש בסך הכל? זו השאלה, כמה פעמים אפשר לבחור K חברים מתוך N מינוס 1 חברים פוטנציאליים. וזה נותן עוד איזושהי מכפלה כאן, שבעצם אומרת, יש הרבה דרכים לבחור K חברים, לא רק הדרך האחת הזאת. לכל אלה שאיבדו אותי עד עכשיו עם החישוב המסובך הזה, מדובר פה על התפלגות בינומית, ואתם מוזמנים לקרוא קצת על התפלגות בינומית בוויקיפדיה, גם אם לא הבנתם לגמרי את החישוב שעשיתי, זה זמן מצוין להצטרף ולהמשיך, כי פה מגיע הנקודה המשמעותית. ההתפלגות הבינומית הזאת, היא נראית פחות או יותר ככה. היא שייכת למשפחה של עקומות הפעמון, היא לא עקומת פעמון קדושה, זה לא התפלגות נורמלית, אבל היא קרובה מאוד להתפלגות הנורמלית בתכונות ובהתנהגות שלה. מה מייצגת ההתפלגות הזאת? ההתפלגות הזאת מייצגת מצב שבו ההסתברות הגבוהה ביותר פה נמצאת להיות סביב הממוצע. והיכולת לסטות טיפה ימינה או שמאלה מהממוצע בעצם תחומה, חסומה, על ידי הרוחב של העקומה הזאת. איפה אנחנו רואים התפלגות כזאת? האמת היא שהתפלגות הזאת אנחנו רואים בהמון תופעות בטבע. דוגמה שתלווה אותנו לאורך ההרצאה הזאת, זה למשל התפלגות הגבהים. בוודאי שלא כל בני אדם הם באותו גובה, ולכן יש גובה ממוצע, אבל לא כולנו בגובה הממוצע. חלקנו טיפה גבוהים יותר, חלקנו טיפה נמוכים יותר, ולכן התפלגות הגבוהים בדיוק שייכת למרחב הזה של עקומת הפעמון. מרבית בני אדם נמצאים סביב הממוצע, ואז יש איזושהי תנודה ימינה או שמאלה, אבל היא חסומה. האדם הכי גבוה שאני מכיר הוא נגיד 1.90 מטר. האדם הכי גבוה ששמעתי עליו הוא נאמר 2 מטר או 2 מטר וקצת, שחקן ב-NBA. בכל מקרה, אין כאן יכולת לברוח יותר מדי לצדדים מהעקומה, הריכוז של ההסתברות הוא סביב הממוצע, ולכן אנחנו אומרים שההתפלגות הזאת היא שוויונית, אגליטריאן. רוב הצמתים הם די דומים אחד לשני. זה כבר ניבוי של מודל הרדשרני. אפשר ללכת לרשתות אמיתיות ולבדוק את קיומו של הניבוי הזה. ולכן מה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה לעזוב לרגע את המתמטיקה וללכת אל הניסויים. והניסוי הראשון שאני רוצה לעשות זה ניסוי נורא מעניין. אני רוצה לחזור איתכם חזרה לשנות ה-60, אל מכתב שהגיע לכתובת שגויה במקום שנקרא אומאה בנברסקה שבארצות הברית. וזה ניסוי חברתי מאוד מאוד רלוונטי לימינו, ובואו נראה מה הוא ניסה לעשות. הוא בעצם שאל את עצמו, איך אני יכול לחבר רשת חברתית בין צמתים? צריך איזשהו מסלול, לא כולם שכנים אחד של השני, והניסוי הזה בעצם חיפש את המסלולים. ובואו נראה מה הוא מצא. אז יום אחד יצא חקלאי באומאה, כנראה מגדל תירס,
פתח את תיבת הדואר וגילה שהוא קיבל מכתב מהרווארד. טוב, הוא כבר חשב, איזה יופי, אני קיבלתי מלגה, סוף סוף הכירו בכישרון שלי וכו'. וכשפתח את המכתב בבית הוא גילה שהוא לא לבד. למעשה, עוד 300 אנשים קיבלו את המכתב הזה, והמכתב אמר את הדבר הבא, שלום, שמי פרופסור מילגרם, אני נמצא בהרווארד שבבוסטון, את המכתב הזה לא יעדתי אליך בכלל, יעדתי אותו לקולגה שלי, שנמצא גם הוא פרופסור לסוציולוגיה בהרווארד. אם אתה מכיר אותו, הנה קצת פרטים עליו, יש כאן בעטפה עם בול, תעשה פורוורד, שלח את המכתב אליו בבקשה. אבל אם אתה לא יודע מזה, ואין לך היכרות אישית עם הקולגה הזאת שלי, אנא, תנסה לחשוב מי מהחברים שלך, שאותו אתה כן מכיר אישית, יכול לקרב אותנו אל הפרופסור, ותעשה פורוורד של המכתב הזה אליו. זה בעצם היה מכתב שרשרת, ספאם, היום זה היה הולך ישר למגירת הספאם שלנו, אבל בשנות ה-60, אנשים היו קצת יותר קואופרטיביים, ואם קיבלו מכתב מפרופסור בהרווארד, הם עשו מה שאומרים להם. ולכן המכתבים האלה התחילו לטייל. אז המכתב התחיל יצא מבוסטון, והגיע לנברסקה, ושם החקלאי גירד בראש, הוא אמר, אני לא מכיר את האיש הזה בבוסטון, אבל יש לי חבר שהוא פרופסור בברקלי, אולי הוא מכיר. פרופסור בברקלי אמר, לא, אני לא יודע, אבל זה מדובר על סוציולוגיה, אני שלח את זה לקולגה שלי, היא נמצאת בסנטה פה, אולי היא תכיר אותו. היא לא הכירה אותו, אבל היא ידעה בדיוק מה לעשות. היא שלחה את זה לחברה שלה בטנסי, כי החברה הזאת תמיד יוצאת לדייטים עם פרופסורים מהרווארד. אולי במקרה היא מכירה אותו. והחברה, ברגע שהגיעה אליה המכתב, ידעה בדיוק מה הצד הנכון. סבתא היהודיה שלה במיימי, אם הוא פרופסור בהרווארד, היא כבר נמצא ברשימה השחורה שלה של שידוכים פוטנציאליים, ודאי וודאי שהיא כבר יצרה איתו קשר. היא שלחה את זה לסבתא שלה במיימי, והסבתא אחרת הלכה לרשימה, זיהתה את הפרופסור הנחמד מהרווארד, ושלחה אליו את המכתב. זה ניסוי אמיתי שקרה בשנות ה-60, הוא בעצם שלח מכתבים ברחבי ארצות הברית. המכתבים האלה טיילו וטיילו ברחבי המפה האמריקאית, אבל חלקם לא הגיעו ליעדם, חלקם נפלו בדרך, מן הסתם לא כל המסלולים הושלמו, אבל אלה שכן הגיעו ליעדם, היה להם תיעוד מאוד מאוד מעניין. אפשר היה לספור בעצם מה המרחק החברתי בין שני בני אדם אקראיים בארצות הברית, שהם פחות או יותר הכי רחוקים, גם גיאוגרפית, אבל ודאי סוציולוגית, מי שאפשר להיות, חקלאי ממרכז ארצות הברית ופרופסור מהחוף המזרחי. מדובר על מדינה בת 300 מיליון בני אדם, ולכן ציפו למצוא שהמסלולים האפשריים שמקשרים בין שני בני אדם אקראיים יהיו די ארוכים. אבל הדבר המדהים שהם גילו, הוא כיום כבר די מוכר, הוא שהמכתב הממוצע דרש מסלול של 6 לחיצות ידיים בין בן אדם אחד לבין בן אדם אחר. או יותר נכון בהקשר שלנו, 6 מעטפות מבוילות כדי לחבר בין שני בני אדם אקראיים לחלוטין בחברה שמונה 300 מיליון בני אדם. עכשיו אנחנו כבר מבינים עד כמה הדבר הזה רלוונטי להתפשטות של מחלות. הבטחתי את זה בהרצאה הבאה, אבל אני כבר נותן פרומו קטן, כי אתם כבר רואים לאן זה הולך. לא רק מכתבים מתפשטים ברשת החברתית, גם וירוסים. אז האם ההתעדשות של החבר מנברסקה דורשת בסך הכל 6 התעדשויות כדי לחבר אותו לחבר במקום אחר לחלוטין ממנו בבוסטון? אבל כל זה, על האופן שבו מחלות מתפשטות וכולי ברשת, כל זה נשמור להרצאה הבאה. היום אנחנו מתמקדים רק בלהבין את המבנה של רשתות. התופעה הזאת שהתגלתה בניסוי הזה, יש לה שם, כולנו מכירים את השם שלה, היא נקראת תופעת העולם הקטן. ההבנה שמערכות מאוד מאוד גדולות, עם מיליונים, עשרות מיליונים, אפילו מאות מיליונים של צמתים, יכולות להיות מקושרות במסלולים סופר קצרים. והתופעה הזאת לא ייחודית, לא לניסוי של מילגרם ולא לרשת החברתית, אנחנו מוצאים אותה כל הזמן. את הניסוי הזה כיום אפשר לעשות באמצעים הרבה יותר טכנולוגיים, עם בקרה סטטיסטית הרבה יותר טובה, ואנחנו מגלים שאם אנחנו מסתכלים על פייסבוק או על טוויטר, רשתות חברתיות, אנחנו שוב מוצאים שמאות מיליונים של צמתים מחוברים במסלולים קטנים, ברשת החלבונים למשל, הביולוג יכול להגיד ששני החלבונים האלה מאוד שונים אחד מהשני, אבל מדען הרשתות יגיד לו, תשמע, בסך הכל בממוצע 5 ריאקציות כימיות אחד מהשני, זה נכון לגבי האינטרנט, לגבי רשתות נוירונים, לגבי רשתות מזון, כמעט בכל הרשתות האלה, היכולת לחבר אריה ליבחוש הביצות, הוא בסך הכל ב3 או 4 צעדים, דרך האנטילופה, דרך העשב, דרך הדשא, ואתה כבר מוצא שהרשת מקרבת את הצמתים אחד לשני ויוצרת את התופעה של העולם הקטן.
התובנה המתמטית, אם העולם הקטן היא תופעה שקיימת במערכות כל כך שונות, החל עם מערכות חברתיות, דרך מערכות טכנולוגיות ודרך מערכות ביולוגיות, אז היא לא קשורה, לא לחברה ולא לטכנולוגיה ולא לביולוגיה. היא תכונה מהותית של רשתות. בואו נראה באמת למה זה קורה. בואו נחזור חזרה למודל של ארד השרני. נתחיל קודם כל מרשת שלכולם יש בראש. זו רשת מאוד פשוטה. כשאנחנו יושבים בכיתה למשל ורוצים להעביר מסר מקצה אחד של הכיתה לקצה שני, אנחנו יושבים בעצם על שרים דו-מימדיים, ואין לנו שום קיצורי דרך, צריך לחצות את כל המסלול של הכיתה כדי להעביר הודעה לצד השני. בעצם מבחינה מתמטית, הכל קשור לדבר אחד, הקשר בין נפח, ווליום, לבין רדיוס, מרחק. במערכת דו-מימדית, אנחנו יודעים איך הקשר הזה נראה. הווליום, כלומר כמות הצמתים שאפשר לכנס עד מרחק D, זה בעצם הנפח, במקרה הזה דו-מימדי, זה השטח של מעגל ברדיוס D. לא חשוב כרגע אם זה שווה פאי R בריבוע, פאי D בריבוע, או 4D בריבוע, אז תלוי קצת אם אנחנו מציירים את זה כמו מעגלים או כמו ריבועים, זה לא משנה. בכל מקרה, זה גדל כמו D בריבוע. כלומר, אם אני מגדיל את הרדיוס פי 4, אני מגדיל את כמות הצמתים פי 16, ואם אני מגדיל את הרדיוס פי 10, אז אני מגדיל את כמות הצמתים שאני יכול להכיל בתוך המעגל פי 100. זה מה שקורה בעולם שיש פה סדר, משהו כמו הסריג הזה שציירתי פה. הגידול הזה הוא גידול פולינומיאלי, הנפח, כמות הצמתים בכל מרחק, גדלה פולינומיאלי, במקרה הזה כמו D בריבוע, אם הייתי מצייר משהו תלת ממדי, כמו D בשלישי. אנחנו יודעים אפילו בדיוק מה החזקה. מה לעומת זאת קורה במודל של ארד השרני? במודל של ארד השרני דברים מתחברים באקראי. אין שום סיכוי שהם ייצרו מין כזה מבנה מסודר. מה באמת קורה? לצומת הזה יש שלושה חברים. הם ממשיכים ליצור קשרים באקראי. מה הסיכוי שהם יתחברו אחד לשני? מאוד קטן, יש כל כך הרבה צמתים אחרים במערכת. ולכן לכל אחד מהם יש עוד חברים, ועוד חברים, ועוד חברים. הרשתות המקריות נראות כמו עץ. יש בהם מעט מאוד לולאות. אתם רואים, זה הדבר הזה הוא כולו מלא בלולאות. ברשתות אמיתיות אין הרבה לולאות. מדוע אין הרבה לולאות? כי הן אקראיות. כדי ליצור לולאה, אני צריך שבמקרה שני אלה יתחברו, אבל מה הסיכוי שבמקרה שני אלה יתחברו? יש כל כך הרבה צמתים נוספים במערכת, אין סוף צמתים נוספים במערכת, הסיכוי לסגור לולאה הולך וקטן ככל שהמערכת נעשית יותר ויותר גדולה. עץ מתנהג באופן מאוד מאוד שונה מסרים. בואו נסתכל על זה, לי יש שלושה חברים, ולכל אחד מהם יש עוד חברים, ועוד חברים, ועוד חברים, ואם אני אשאל כמה חברים יש במעגל, ברדיוס D, אני מקבל פקטור מכפלתי. שלושה חברים, שלושה בריבוע, שלושה בשלישית, וכולי וכולי, אנחנו מגדלים, מגלים שהנפח, כמות החברים שאני יכול להגיע אליהם בדי צעדים, הוא לא הולך כמו די בחזקת משהו, אלא הולך כמו משהו בחזקת די. כמו הדרגה, כמו כמות החברים הממוצע של בן אדם, בחזקת די. זה גידול כמו פולינום, וזה גידול מעריכי, גידול אקספוננציאלי. וכמו שאנחנו יודעים, גידול אקספוננציאלי אוכל את הגידול הפולינומיאלי בלי מלח. זה גידול הרבה יותר מהיר. וזה אומר שבמרחק הרבה יותר קטן, אני יכול לדחוס הרבה הרבה יותר צמתים. אז בואו עכשיו נהפוך את התמונה. בואו נלך על הכיוון ההפוך מזה. הכיוון ההפוך הוא להגיד, אוקיי, אם הנפח גדל כמו D בריבוע, זה אומר ש-D גדל כמו שורש של הנפח. אם יש לי רשת פי 100 יותר גדולה במקרה הזה, אז המרחק הממוצע בין צמתים יהיה פי 10, פי 10 יותר גדול. כאן לעומת זאת, כיוון שהנפח גדל מעריכית עם D, עם המרחק, אז D, אם אני הופך את התמונה, תלוי בלוג של גודל המערכת. דהיינו, יש לנו מערכות עם 100 צמתים, נגיד מערכת אקולוגית, יש לנו מערכות עם אלפי צמתים, כמו המערכת הגנטית, יש לנו מערכות עם מיליוני צמתים, מאות מיליוני צמתים, כמו הרשת החברתית האמריקאית, ומערכות עם מיליארדי צמתים, כמו למשל המוח שלנו. המערכות יש להן סדרי גודל מאוד מאוד שונים, אבל המרחק האופייני הוא גדל לוגריתמית עם גודל המערכת. ואם יש דבר אחד שכל מורה למתמטיקה יודע על פונקציה לוגריתמית, שהיא גדלה מאוד לאט. שלוג של מיליון זה 6, ולוג של 10 מיליון זה 7. כלומר, המרחק האופייני למערכת הוא מאוד מאוד קטן. עכשיו לקחנו תופעה שכולנו מכירים מחיי היומיום, תופעת העולם הקטן. העובדה שבהרבה רשתות המסלולים הם סופר קצרים, ונתנו לה ניסוח מתמטי. מה זה תופעת העולם הקטן?
תופעת העולם הקטן הוא כאשר המרחק בין צמתים ברשת גדל לוגריתמית עם גודל המערכת, ולא גדל פולינומיאלית עם גודל המערכת. עכשיו, עם הפרדיקציה הזאת, פרדיקציה של מודל ארד השיינינג, מודל סופר פשטני, חיבור אקראי, לא מניח שום הנחות מיוחדות על המערכת, אנחנו יכולים ללכת אל מערכות אמיתיות ולראות האם הדבר מתקיים. אז יש לנו כרגע שני ניבויים של מודל ארד השיינינג. המודל, הניבוי הראשון, אני כתבתי כאן פואסון, אני מתנצל, זה בינום, פואסון תחת קירובים מסוים, אבל לא עשיתי את החישוב הזה. הניבוי הראשון זה שהתפלגות הדרגות היא התפלגות במשפחת עקומות הפעמון, כלומר התפלגות חסומה כזאת שבה רוב הצמתים די דומים אחד לשני. הניבוי השני, הרדיוס של המערכת, כלומר המרחק האופייני בין צמתים במערכת, הוא גדל מאוד מאוד לאט, לוגריתמית עם גודל המערכת, כך שמערכות בגדלים מאוד מאוד שונים, יש להם רדיוסים מאוד מאוד קטנים. שני ניבויים, בואו נבדוק אותם, נתחיל בשני. מה עשינו כאן? לקחנו באמת הרבה מאוד רשתות שונות, מהטבע, אמיתיות, החל מרשתות מזון, שהגודל שלהם הוא כמה מאות צמתים, וכלה באינטרנט, שזה רשת עם מיליארדים של צמתים. ולכולם חישבנו את המרחק הממוצע. מה אנחנו מגלים? שהמרחק הממוצע באמת גדל כשהמערכת גדלה, אבל הוא גדל כמו לוג של גודל המערכת. ציר ה-X כאן זה לא גודל המערכת, אלא זה לוג של גודל המערכת. אם אנחנו מקבלים קו ישר, הכוונה שהמרחק הממוצע הוא לינארי בלוג של גודל המערכת. אוקיי, אז אתם מסתכלים על התמונה הזאת, ואתם אומרים לעצמכם, תראו, זה לא כל כך מושלם. יש כאן קצת רעש, יש כאן קצת בריחה, קו הנקודה הזאת היא הייתה אמורה להיות על 5, היא כמעט על 10, נשמע כמו בריחה רצינית. תראו את הנקודה הזאת כאן, הנקודה הזאת שמייצגת את האתרים באינטרנט והכישורים ביניהם, היא הייתה צריכה להיות פה בסביבות ה-7.5 והיא ברחה כאן ל-15, פקטור 2. יש כאן כמה בריחות, נכון, זה לא מדויק, אבל אני חושב שזה לא מדויק, כי אנחנו לא מעריכים בעצם נכון איך לקרוא את הגרף הזה. תראו, בגרף הזה בציר ה-X לא שמנו את גודל המערכת, אלא את לוג של גודל המערכת. ולא תמיד יש לנו אינטואיציה טובה על מה זה לוג. כאן אני מדבר עם מורים למתמטיקה בין השאר, ועוד פעם שתעשות את התרגיל הזה עם התלמידים שלכם גם, כדי שהם יקבלו תובנה על מה המשמעות של להסתכל בסקאלה לוגריתמית. בואו נראה איך הגרף הזה היה נראה אם היינו מציירים אותו בסקאלה אמיתית. אז המספרים כאן הם מייצגים את גודל המערכת, 10 בחזקת 0 זה צומת 1, 10 בחזקת 2 זה 100, 10 בחזקת 6 מיליון וכו' וכו'. אז אם אני אחשוב שאני מודד את הסקאלה פה בסנטימטרים, אז פה בסביבות ה-100 סנטימטר, 200 סנטימטר, נמצא גובה של אדם ממוצע. אני נמצא פחות או יותר בגודל הזה. אז הדבר הזה מייצג את הגודל שלי. אוקיי, עכשיו בואו נסתכל מה קורה הלאה. אם אני מדלג לאזור הזה 10 בשישית, אם 10 בשנייה זה בערך מטר, 10 בשישית זה כבר סדר גודל של עשרות קילומטרים. אם היינו מציירים את הגרף הזה לא בסקאלה לוגריתמית, אלא בסקאלה לינארית, כך שהנקודות באמת מייצגות את המיקום האמיתי שלהן, אז את הנקודה הזאת לא יכולתי בכלל לשים על המסך. הייתי צריך לשים אותה בערך בירושלים. ולמי שרואה את ההרצאה, אני מקליט אותה פה מבר אילן בסביבות תל אביב. אוקיי? לכן משתמשים בסקאלה לוגריתמית. אין שום דרך לכלול את הסדרי גודל האלה בגרף שנמצא על דף נייר בגודל A4, אפילו לא על מסך פלזמה גדול בגודל 70 אינץ'. בואו נמשיך הלאה. מה הנקודה הבאה? אתם כבר רואים לאן זה הולך. הנקודה הבאה, אם היינו עושים אותה בסקאלה רגילה ולא בסקאלה לוגריתמית, הנקודה הזאת כאן, 10 בעשירית, הייתה פחות או יותר על הירך. כלומר, כל פעם שאנחנו קופצים בגרף הזה, אנחנו לא קופצים בסנטימטר או שניים, אנחנו קופצים בסדר גודל, במכפלה של 10, אנחנו מוסיפים 0. כשמוסיפים 0, העסק בורח מהר מאוד לאינסוף. אז אם היינו מציירים את הגרף הזה בסקאלה אמיתית, מה בעצם היינו מוצאים? היינו מוצאים שבציר ה-X יש לנו רשתות, שהקטנות ביותר שלהם בערך בגודל שלי, והגדולות ביותר נמצאות ליד הירח. זה היה המרחק של ציר ה-X. הנקודה הזאת נמצאת פה בחדר, הנקודה הזאת נמצאת בירח. ומה אנחנו רואים בציר ה-Y? בציר ה-Y המספרים נעים פחות או יותר בין 2.5 ל-15. עכשיו פתאום זה שהדבר הזה היה בשבע או בשבע וחצי נקודות מעל התחזית, כבר לא נראה לנו כל כך קריטי, הנקודה הזאת נמצאת אי שם בירח, והטעות שלנו היא טעות של פקטור 2 בכמה סנטימטרים.
זה פתאום לא כל כך משמעותי. כי ציר ה-Y משתנה על סדרי גודל, וציר ה-X רץ בין 5-15. אם ככה, דוספואה למודל ארדשרני. מודל ארדשרני, הכי פשוט שיש. לא הניח שום תובנה על התנהגות אנושית, לא הניח שום משמעות על המבנה של רשתות תשתית, לא הניח שום דבר על הרשתות הביולוגיות וכו'. אמר, בוא נניח שהכל מתחבר באקראי, הנחות הכי פשוטות שיש, הוא ניבל לנו תופעה, הוא ניבל לנו את תופעת העולם הקטן, את התופעה הזאת אנחנו רואים בכל המערכות האלה. תהיינו את העולם הקטן, את המסלולים הקצרים, לא צריך מודלים מסובכים, לא צריך להבין בני אדם או להבין ראוטרים או להבין גנים, זו תכונה שנובעת באופן טבעי מההיווצרות המקרית של גרפים בטבע. אבל הניבוי הבא של ארדשרני הוא טיפה יותר מסובך, וזה הניבוי על התפלגות הדרגות. ארדשרני אומר לנו שהתפלגות הדרגות הזאת צריכה להיות התפלגות דרגות חסומה במשפחת עקומות הפעמון. שוב אנחנו יכולים ללכת אל העולם האמיתי ולראות מה באמת הוא נותן. והתחנה הבאה שאני רוצה לבקר, התחנה הראשונה אני מזכיר לכם, שנות ה-60 בחוות הטירס ונברסקה, התחנה הבאה חוזרת חזרה לבוסטון תחילת המאה הנוכחית, או סוף המאה הקודמת, אנחנו ב-1999, כולם זוכרים את המשחקים ששיחקנו אז, וב-1999 קורה דבר מעניין. מה בעצם מיוחד? למה פתאום בשנה הזאת קורה משהו? התשובה היא האינטרנט. פתאום יש אינטרנט בעולם, והאינטרנט הזאת מהווה רשת, ואפשר למדוד אותה. זאת רשת, היא נוצרת באופן טבעי, אין לה מהנדס או מעצב, כל אחד מתחבר ומחבר את עצמו וכולי, אז הרשת היא כמו יצור חי, הוא נוצר מעצמו, ב-1999 זה מין נקודה מיוחדת, האינטרנט כבר מספיק גדולה כדי לתת לנו משהו מעניין, זאת שני, מספיק קטנה כדי לתת לנו את היכולת בכלל לחשוב שמישהו רוצה למדוד אותה. ומה שמדדו באינטרנט זה שני מדענים, אלברט לסלו ברבאשי וז'יום, הסטודנט שלו, הם החליטו לבדוק מהי הדרגה הממוצעת של אתר ברשת האינטרנט. הנה הצומת הכתום שלנו, הדרגה שלו היא 5, ברור שלא לכולם יש את אותה דרגה, ואנחנו יודעים למה לצפות. אנחנו מצפים לקבל מין התפלגות דרגות כזאת, כשהרוב מרוכזים סביב הממוצע, ויש קצת בריחות ימינה או שמאלה בהתאם לדעיכה של עקומת הפעמון. מה שהם באמת גילו, די הדהים אותם, הייתה התפלגות אחרת לחלוטין. התפלגות הזאת נקראת התפלגות חזקתית, היא התפלגות שבה ההסתברות לכך שלצומת יש דרגה K, הולך כמו, ותכף אני אסביר מה זה אומר, הולך כמו, K בחזקת מינוס גמא. כלומר, איזושהי חזקה דועכת של G. איך הדבר הזה מתנהל? טוב, כולנו יודעים למשל איך לצייר את K במינוס 1, או את K במינוס 2, זה נראה כמו מין היפרבולה כזאת, נכון? באמת ככה ההתפלגות הזאת מתנהגת, אבל היא מתארת תיאור אחר לחלוטין ביחס להתפלגות שהתחלנו בה, עקומת הפעמון. כיוון שבעקומת הפעמון זה מאוד ברור, יש נקודה אחת מיוחדת, זה הממוצע. כולם מתרכזים סביב הממוצע. אם אני מסתכל על הנקודה הזאת, אז איפה הממוצע בכלל? הוא בכלל לא מיוחד, נכון, יש ממוצע, תמיד יש ממוצע, הוא נמצא איפשהו פה, אבל אין לו שום ייחוד, הוא סתם עוד נקודה במערכת. המערכת הזאת לא מאופיינת על ידי איזושהי ממוצע. למעשה, מה אני מקבל? מרבית הצמתים, הרוב המכריע של הצמתים, ההסתברות הכי גבוהה נמצאת כאן, הם צמתים עם מעט מאוד קישורים, קישור אחד, שניים, שלושה, ואז יש לנו זנב ארוך של צמתים עם פי 10 יותר קשרים מהממוצע, פי 100 יותר קשרים מהממוצע, פי 1,000 יותר קשרים מהממוצע, פי 10,000 יותר קשרים מהממוצע, אלה נקראים באנגלית hubs, בעברית רכזות, צמתים שהם הרבה הרבה יותר מקושרים מהממוצע. עכשיו רק כדי להכניס את זה לפרספקטיבה, דיברנו על האנלוגיה של התפלגות הגבעים. לפגוש אתר אינטרנט, אוכל בון, או גן, או נוירון, שמקושר פי 1,000 יותר מהממוצע, זה בעצם כמו ללכת ברחוב ולפגוש בן אדם בגובה של 2 קילומטר. זה המשמעות. זה המידה שבה הדבר הזה מפתיע. אז אם על ההתפלגות הזאת אמרנו שהיא דמוקרטית, שכולם פחות או יותר מרוכזים סביב הממוצע, והיא שוויונית מאוד, מה שמאפיין את ההתפלגות האמיתית שברבאשי וז'אום גילו, היא שההתפלגות היא רחבת זנב, יש בה הטרוגניות, יש בה שונות אדירה, ממוצע בכלל לא רלוונטי כאן, מה שרלוונטי כאן זה מידת השונות, זה התפלגות שמאפשרת
אי שוויון קיצוני שבו מרבית הצמתים מאוד מאוד קטנים, ואז יש צמתים היפר מקושרים, האבסטרק הזאת, הרבה יותר מקושרים מהממוצע. הערה קטנה לפני שנמשיך הלאה על הביטוי הזה, הביטוי הזה לא אומר שפי של K שווה K במינוס גמא, אלא שאסימפטוטית הזנב מתנהג בצורה הזו. יכולים להיות כאן עוד פקטורים, הם פשוט פקטורים לא משמעותיים. הפקטור המשמעותי, ההתנהגות החשובה של המערכת, מופיינת על ידי הדבר הזה. אז הביטוי הזה, הטילדה הזה, יש לו הרבה משמעויות, ויש לו גם הגדרות מדויקות. אני משתמש בו כאן בצורה קצת רופפת. איך זה נראה? אז הנה לדוגמה, תצלום מתוך רשת האינטרנט. ואנחנו כבר רואים שאי אפשר לדבר פה על חיבוריות ממוצעת. בעצם, הרשתות האלה שנקראות רשתות חסרות סקאלה, scale free, ואני אסביר עוד רגע, מדברות על דו-קיום של רכזות, hubs וצמתים פריפריאליים קטנים. והנה אנחנו רואים את זה כאן. מרבית הצמתים כמו אלה כאן בקצה, יש להם קישור אחד או שניים. ואז יש כאלה שהם פי 10 יותר מקושרים מהממוצע, פי 100 יותר מקושרים מהממוצע, פי 1,000 יותר מקושרים, 10,000, פי 100,000 יותר מקושרים מהממוצע. כלומר, ברשת הזאת כל סדרי הגודל משחקים ומשמשים ביחד, והממוצע הוא לגמרי לא מייצג של התנהגות המערכת. וכאן אנחנו מגיעים לרעיון של הביטוי חסר סקאלה. הרשתות האלה נקראות רשתות חסרות סקאלה. והביטוי חסר סקאלה אפשר להבין אותו בכמה רבדים של עומק. אנחנו לא נגיע עד הסוף עם הרבדים האלה, כי זה ביטוי מאוד מאוד רחב שמשמש בפיזיקה ובכל מיני תחומים כמו פרקטלים וכאוס וכולי, במעברי פאזה, אני אדבר איתכם רק על 2 או 3 מתוך השכבות האלה. מה זה אומר שלמערכת מסוימת יש סקאלה אופיינית? אז בואו נחזור חזרה להתפלגות הגבהים. התפלגות הגבהים, אמרנו, רוב האנשים נמצאים סביב הממוצע, ולכן למערכת יש בעצם איזושהי סקאלה אופיינית. הנה למשל, אולם הרצאות באוניברסיטת בר אילן, ואתם רואים שכל הכיסאות שמה הם באותו גודל. אבל בני אדם הם לא כולם באותו גודל. יש בני אדם קצת יותר גבוהים, קצת יותר נמוכים, קצת יותר רחבים, קצת יותר צרים. איך שם כולם יכולים לשבת על הכיסאות האלה? אפילו שחקן כדורסל מה-NBA שיגיע להתיישב פה, אולי יהיה לו טיפה פחות נוח מאשר לי, אבל הוא יסתדר, זה יהיה בסדר, הוא יוכל לשבת על אחד הכיסאות האלה. למה? כי לבני אדם יש סקאלה אופיינית. סביב המטר 80 לבנים, כלומר משהו כזה, לבני אדם יש סקאלה אופיינית. וכשנגרים מכינים כיסאות, הם מכינים כיסא עבור האדם הממוצע, כי האדם הממוצע מייצג את הסקאלה האופיינית. אבל עכשיו בואו נחזור חזרה על הרשתות האלה חסרות הסקאלה. אם אנחנו באמת נרצה לייצר כיסאות שבהתאם למידת הכישוריות שלך ברשת, כלומר לא לפי הגובה, לפי הממדים הפיזיים, אלא לפי כמות החברים שיש לאדם בפייסבוק, תהיה לנו בעיה מאוד גדולה. אין שם סקאלה אופיינית. תגידו לי אתם, אותה אישה בגובה של 2 קילומטר, איך בדיוק היא תשב פה בעולם הזה? כלומר, לרשתות בטבע אין סקאלה אופיינית. אי אפשר לתפור להם סקאלה ממוצעת שמתאימה לכולם. אין כזה דבר, כיוון שהממוצע לא מאפיין את ההתנהגות של המערכת. אנחנו רואים את זה לא רק ברשת האינטרנט, ולא רק ברשת ה-World Wide Web, רשת של אתרים שמקושרים הייפרלינקס, אנחנו רואים את זה בכל הרשתות. הנה למשל רשת ידועה מאוד, אינטרנט מובי דייטאבייס, זה רשת שבה מסתכלים על סרטים, ואפשר לחבר שחקנים, הם שיחקו יחד באותו סרט, זה יוצר מין רשת חברתית של שחקנים שאפשר לחקור אותה, ושוב אנחנו מגלים שהרשת הזאת היא רשת חסרת סקאלה. שחקנים יכולים להיות מקושרים בממוצע, לא בממוצע, סליחה, רוב השחקנים, ההסתברות הגבוהה היא להיות מקושר למעט מאוד שחקנים אחרים, ואז יש כאלה שהם פי 10 יותר גדולים, פי 100, או אפילו פי 1,000 יותר גדולים מהממוצע. הרשת מאפשרת סדרי גודל שונים של שחקנים במובייה. אם הייתי שואל, כמה חברים יש לשחקן טיפוסי ברשת? התשובה היא, אין שחקן טיפוסי ברשת. אין שחקן טיפוסי, אין למערכת הזאת סקאלה אופיינית. אנחנו רואים את זה בפייסבוק ובטוויטר, ואנחנו רואים את זה במערכות ביולוגיות, ברשת הגנטית שלנו וברשת החלבונית שלנו וברשת המטבולית שלנו. כמעט כל הרשתות, זה לא חוק טבע, אבל כמעט כל הרשתות המעניינות שאנחנו בודקים את התפלגות הדרגות שלהן, אנחנו מגלים את התכונה הזאת של חוסר הסקאלה. הנה אחת נורא מעניינת, רשת של קשרים מיניים. כמה פרטנרים מיניים היה לכל בן אדם? ושוב, מרבית בני אדם, אנחנו יודעים, יש להם מעט קשרים מיניים, אבל ההתפלגות היא התפלגות מאוד רחבה שרצה על 3 סדרי גודל. יש בני אדם שהם פעילים מינית פי 1,000, יותר
מהאדם הממוצע. אני יודע, זה מעורר מחשבות, אבל זו רק דוגמה אחת לעשרות, אם לא מאות ואלפי רשתות שאנחנו בודקים בטבע, וכל הזמן מגלים את התכונה הזאת של חוסר סקאלה. בפיזיקה אנחנו קוראים לתכונה הזאת אוניברסליות. כלומר, כמו העולם הקטן, גם ההתפלגות החזקתית או חוסר הסקאלה, היא מאפיין שרץ על רשתות מכל הסוגים. לא רק רשתות חברתיות, לא רק רשתות ביולוגיות, לא רק רשתות אינטרנט, כל הרשתות בעצם עוקבות אחרי אותם חוקים. ובדיוק כמו במקרה של העולם הקטן, אם אנחנו רואים את התכונה הזאת בכל המערכות, אז היא לא תכונה של בני אדם, ולא תכונה של גנים, ולא תכונה של נוירונים, אלא תכונה של הרשת. הסיפור לא נמצא, תזכרו בהתחלה, ברכיבים המיקרוסקופיים, אלא בדפוסי ההתקשרות שלהם, באופן שבו הרשת נבנית, והאופן הזה הוא כנראה לא מבחין בין תחומי חקר שונים, חברתי, טכנולוגי או ביולוגי. אני רוצה לסיים עם נקודה קצת יותר עמוקה מבחינה מתמטית, וזה שוב להסתכל על המשמעות של חוסר סקאלה. דיברנו קצת על העובדה שהרשתות חסרות הסקאלה הן מאוד מאוד לא דמוקרטיות, מאוד מאוד לא שוויוניות, והדרך להבין את זה היא בעצם להבחין בין ממוצע לשונות, מין לעומת וריאנס. אם אני לוקח את ההתפלגות הזאת, פי של K הולך כמו K במינוס גמא, ואני רוצה לחשב את הממוצע. אמרנו, הממוצע אולי לא משמעותי, אבל בואו נחשב אותו, אפשר תמיד לחשב אותו. אני מקבל שכדי לחשב את הממוצע, מה אני צריך לעשות? לקחת את ההסתברות למצוא צומת בדרגה K ולהכפיל את זה ב-K, נכון? זה כמות הצמתים שמצאתי בדרגה K, הכפלתי את זה ב-K. עוד כמות צמתים שמצאתי בדרגה יותר מ-K, והכפלתי את זה ביותר מ-K, וכולי וכולי, ואני צריך לסכום את כל האיברים האלה מהדרגה הנמוכה ביותר עד הדרגה הגבוהה ביותר, בואו נגיד עד אינסוף. טוב, במקרה שבו ההתפלגות הולכת כמו K במינוס גמא, אני מקבל שהדבר הזה הולך כמו, זה כבר לא שווה, יש עוד דברים שנזכתי, K בחזקת 1 מינוס גמא DK. וזה אינטגרל שאנחנו יודעים לפתור, זה אינטגרל פשוט יחסית, הוא נותן לנו איזשהו פקטור מספרי, כפול K בחזקת 2 מינוס גמא. גבולות האינטגרציה, מהמינימום עד אינסוף. עכשיו, 2 מינוס גמא, אם נניח שהוא מספר שלילי, אז בגבול של אינסוף זה הולך לאפס. הגבול האינסופי לא חשוב. איזה גבול חשוב? רק המינימום. ולכן אנחנו מקבלים שהדרגה הממוצעת נקבעת על ידי הדרגה המינימלית באיזשהו אופן. זה כבר מייצג לנו את חוסר השוויון. זוכרים מה אמרנו לרשתות האלה? מרבית הצמתים, יש להם דרגה נמוכה, מתחת לממוצע. ואז יש מעט כאלה שהם מאוד מאוד מקושרים, הרכזות, ההאבס. הממוצע נקבע על ידי מה שקורה למטה. האלה הנדירים לא משפיעים כל כך על הממוצע. מה לגבי השונות? כדי לחשב שונות צריכים לחשב את הממוצע בריבוע. K בריבוע פחות K, אוקיי, אני אגיד את זה בצורה זהירה. K בריבוע פחות K בריבוע. השאלה אם הריבוע בפנים או בחוץ. אז את K בריבוע, בסדר, זה איזשהו מספר, חישבנו אותו מכאן, אבל K בריבוע זה עכשיו לקחת, בעצם לחשב, זה נקרא מומנט שני, זה לחשב לא את הממוצע של K, אלא את הממוצע של K בריבוע. זה אותו אינטגרל, אבל הפעם צריך לכתוב K בריבוע פי של K. ועוד מקבלים כאן K בחזקת 2 מינוס גמא, וגם על הדבר הזה אנחנו יודעים לפתור, ומקבלים שזה K בחזקת 3 מינוס גמא, מ-K מין עד אינסוף. אבל עכשיו אני אקטין את הרבה תוחכם. אני אמרתי שאת הגבול באינסוף אפשר לזרוק, כי זו חזקה שלילית, אבל בעצם מי אמר שהחזקה היא שלילית? 3 מינוס גמא לא חייב להיות שלילי? אולי גמא קטן מ-3? אז אם גמא קטן מ-3, השונות בורחת לאינסוף. עכשיו, מה יש לנו? יש לנו מערכת עם ממוצע סופי, אבל שונות אינסופית. מה זה בעצם שונות? שונות זה כמה אני יכול לברוח ימינה או שמאלה מהממוצע. אם השונות היא אינסופית, כלומר, בסדרי גודל יותר גדולה מהממוצע, מה זה בעצם אומר? של הממוצע עם משמעות. הממוצע לא מייצג התנהגות אופיינית של המערכת. המערכת יכולה להיות שונה, צומת שנבחר באקראי, יכול להיות שונה מהממוצע בסדרי גודל, כיוון ששונות היא שם המשחק. אז אם גם הקטן מ-3, אנחנו מקבלים שהשונות היא הרבה יותר גדולה מהממוצע, היא בורחת לאינסוף, ולכן המערכת הזאת בעצם היא הטרוגנית בצורה קיצונית. שונות זה שם המשחק ולא ממוצע. אז זה עוד שכבה להבין את המשמעות של חוסר סקאלה. אבל אתם עכשיו מגרדים בראש ואומרים, רגע, למה רק פה עשית את הטריק הזה? יכולתי לעשות אותו פה? הרי אם גם הקטן מ-2, אז גם פה אני צריך לקחת את הגבול האינסופי, נכון? האמת היא שלגמא קטן מ-2, אפילו הממוצע בורח לאינסוף.
אז מה אפשר לקחת מכאן? מי שרוצה לעצור כאן יכול להגיד, אוקיי, יש כאן דברים נורא מוזרים, שונות אינסופית, ממוצע אינסופי, איך זה בכלל יכול להיות? הרי המערכות האלה הן מערכות סופיות, אפילו אם יש 100 מיליארד נוירונים, לא יכול להיות אף אחד שהדרגה שלו אינסופית. אז איך הממוצע יכול להיות אינסופי? איך השונות יכולה להיות אינסופית? אז חלק מכם הסתפקו בלהגיד, הבנו, היה מעניין, חקרנו רשתות, זה נורא נורא מוזר. חכו, לא ראיתם הכל. אבל כדי לתת לכם קצת אינטואיציה על המוזרות הזאת, אני רוצה לתת לכם קודם כל איפה רשתות אמיתיות נמצאות, ואז קצת לדבר על מה זה אומר שדברים בורחים לאינסוף. האמת היא שאנחנו במצב טוב. רוב הרשתות האמיתיות נמצאות בין שני התחומים האלה. כלומר, גם הגדול משתיים, אבל קטן משלוש. כל הרשתות שאני ראיתי לכם קודם נמצאים בטווח הזה. דהיינו, עבור מרבית הרשתות בטבע אפשר לנשום לרווחה, הממוצע הוא סופי, זה, הצהוב הזה לא מתקיים, לעומת זאת השונות בורחת לאינסוף, דהיינו חוסר סקאלה, שונות הרבה יותר גדולה מהממוצע. אז כאן רוב הרשתות האמיתיות נמצאות. אבל מה זה בכלל אומר שדברים בורחים לאינסוף? אז בואו ננסה לקבל קצת אינטואיציה על למה שזה יקרה. שום דבר לא יכול באמת ללכת לאינסוף. במערכת סופית, הכל סופי. גם הדרגה הכי גבוהה שיש במערכת תהיה סופית. אז מה המשמעות המתמטית של לקבל ממוצע שבורח לאינסוף? כאן אני צריך אתכם מרוכזים קצת. אז תקשיבו טוב. מה זה בעצם לעשות ממוצע? זה לקחת מדגם מסוים ולחשב עבור את הערך עבור כל הצמתים במדגם הזה ולמצר. זה מה שאנחנו עושים כשאנחנו עושים ממוצע. למשל, אם אני לוקח את ממוצע הגבהים, אני יכול לקחת את 10 החברים הקרובים שלי, ולחשב את ממוצע הגבהים שלי. אני אקבל 1.80 מטר. אני יכול גם לעשות מעגל רחב יותר, אני יכול לקחת את כל הקורס, כלומר, עכשיו לקחתי קרוב ל-100 אנשים. אם לקחתי קרוב ל-100 אנשים, אז לקחתי מדגם גדול יותר. אני לא מצפה שהגובה הממוצע של 100 אנשים יהיה שונה מהגובה הממוצע של 10 אנשים. בסך הכל אנחנו בדרך כלל חושבים שממוצע לא אמור להיות תלוי בגודל המדגם. אם עשית ממוצע על 10 אנשים, על 100 אנשים, על מיליון אנשים, על כל כדור הארץ, אתה אמור לקבל את אותם תוצאות. זה נכון, ממוצע באמת לא תלוי בגודל המדגם, אבל אני אגיד לכם מה כן תלוי בגודל המדגם. נגיד שאני שואל לא מה הממוצע, אלא מי האיש הכי גבוה. בקרב 10 האנשים שנמצאים סביבי, האיש הכי גבוה אולי 1.82 מטר. נדיר שיהיה מישהו יותר גבוה מזה בקבוצה כל כך קטנה. אבל אם לקחתי 100 אנשים, אז כבר יש לי איזה מישהו די נדיר, אחד מ-100, שאיכשהו נכנס למדגם, שהגובה שלו הוא 1.87 מטר. ואם לקחתי 1,000 אנשים, אז אני גם אדגום את ההוא שהגובה שלו זה 1.95 מטר. ואם לקחתי 100,000 אנשים, אז בהסתברות מסוימת, אחד מהם זה אפילו מייקל ג'ורדן, שהגובה שלו הוא 2 מטר ומשהו. ואם לקחתי 7 מיליארד אנשים, כל כדור הארץ, פתאום עוד אחד עלה לי במדגם, האיש הכי גבוה בעולם, גובה 2.72 מטר, הוא 1 מ-7 מיליארד, הוא מאוד מאוד נדיר. אבל אם לקחתי מדגם מספיק גדול, הוא גם יעלה לי במדגם. כלומר, ככל שאני מגדיל את גודל המדגם, ככה אני גם מקבל אנשים יותר ויותר נדירים שנכנסים פנימה. אז למה הם לא משפיעים על הממוצע? למה זה שמייקל ג'ורדן פתאום נכנס למדגם לא משך את הממוצע כלפי מעלה? התשובה היא שמייקל ג'ורדן נכנס למדגם כשבמדגם היו רק 100,000 אנשים. נכון, הוא מאוד גבוה, אבל הוא 1 מ-100,000. כמה הוא יכול להשפיע על הממוצע? רוברט ודאו נכנס למדגם רק שהיו 7 מיליארד אנשים. נכון, הוא מאוד גבוה, אבל הוא 1 מ-7 מיליארד, מה הוא כבר משפיע על הממוצע? למעשה, גם מייקל ג'ורדן וגם רוברט ודאו הם לא כל כך גבוהים. מאוד גבוהים, אני מסתכל עליהם ככה, אבל הם לא כל כך גבוהים. רוברט ודאו, האיש הכי גבוה בעולם, הוא פחות או יותר במטר, אפילו פחות, יותר גבוה ממני. זה לא נורא כל כך, כלומר, הוא לא פי 10 יותר גבוה ממני. הוא לא הבחורה הזאת בגובה של 2 קילומטר. עכשיו, בואו נסתכל מה קורה כשיש לנו התפלגות חסרת סקאלה. ואני אקח אותה מתחום שיש לי יותר אינטואיציה לגביו, לא קישוריות של רשתות, אלא התפלגות העושר. גם התפלגות העושר היא חסרת סקאלה. אני אשאל מה השכר השנתי שאדם מרוויח. ואם אני אקח 10 אנשים באקראי ועשה עליהם מדגם, אני אקבל שרובם מרוויחים סביב שכר מינימום, אולי קצת יותר. אבל אם אני אגדל ל-100 אנשים, אז יש שם גם 1 או 2 שעובדים בהייטק, ומקבלים פי 2 או 3 מהשכר המינימלי. ואם אני אקח 100,000 אנשים, אז פתאום ייכנס שם גם הוא שעשה אקזיט, ויש לו שכר של מיליון שקל בשנה. ואם אני אקח מדגם של 1 מיליון אנשים, ומיליון אנשים בישראל, יש כבר סיכוי טוב שאפילו יצחק תשובה ייכנס למדגם. ואם אני אקח מדגם של 7 מיליארד אנשים, אז גם ג'ף בזוס, האיש
שהאינטרנט לפחות אמר לי הבוקר, שהוא העשיר ביותר בעולם, גם פתאום יהיה חלק מהמדגם. עכשיו, ג'ף בזוס, נכון, הוא רק אחד משבעה מיליארד, אבל זה לא כמו רוברט וואגנר, הוא לא במטר אחד יותר גדול ממני, הוא פי מיליון יותר גדול ממני. כלומר, נכון, הוא מאוד נדיר, אבל הוא כל כך יותר גדול, שהוא באמת מושך את הממוצע כלפי מעלה. אדם אחד שמרוויח פי אלף, פי מאה, פי מיליון מהממוצע, אפילו שהוא אחד ממיליון, יש לו את הכוח למשוך את הממוצע כלפי מעלה. ולכן כשאנחנו רואים שהממוצע מתבדר, אנחנו מתכוונים ממוצע גדל עם גודל המתגם. דברים שמתנהגים יפה, כמו התפלגות הגבעים, התפלגויות מהמשפחה הזאת, החסומות, הממוצע בלתי תלין בגודל המתגם. דברים שמתנהגים באופן חסר סקאלה, הממוצע, או לפעמים השונות, תלוי בחזקה, הם גדלים עם גודל המתגם, וככל שתדגום יותר ויותר צמתים, תקבל תוצאה שיותר ויותר גדולה. בגבול של רשת עם אינסוף צמתים, הממוצע או השונות, שוב תלוי בערך של גמא, עלולים לברוח לאינסוף. כלומר, הרכזות, ההאבס, הם אחד מה, אבל הם מחזיקים נפח משמעותי מהכישוריות של המערכת. עכשיו נסיים עם השאלה שבה פתחנו בתחילת השיעור שעבר. כמו שהבטחתי, בשיעור הבא אני אראה לכם גם למה התשובה לשאלה הזאת היא חשובה ורלוונטית לנושא של התפשטות מחלות. אבל כמו שאמרתי, היום אנחנו עושים את המחלות בצד, מדברים רק על רשתות. הטענה שטענתי בשבוע שעבר היא שהחברים שלכם בממוצע יותר פופולריים מכם. ולקחתי רשת, כיוון שלא יכולתי לדגום את הרשת הכיתתית, לקחתי רשת אקראית כלשהי, בדקנו את הדרגה של כל הצמתים, בדקנו את הדרגה של החברים של כל הצמתים, וגילינו שהצומת הממוצע יש לו דרגה 3.43, אבל החבר הממוצע יש דרגה גבוהה יותר. החבר הממוצע הוא יותר מקושר מהאדם הממוצע. מסתבר שאין כאן שום נס. הדבר הזה הוא באמת תכונה של כל הרשתות. הוא לא קשור לרשתות חברתיות, הוא לא קשור לעובדה שאתם ישיבים בבית בזמן שהחברים שלכם מבלים בפאב, הוא קשור למתמטיקה של רשתות. מסתבר שאנחנו עושים בשני ניסויים מאוד שונים אחד מהשני, אפילו שזה נשמע אותו דבר. כשאנחנו מודדים את הדרגה של האדם הממוצע, מה אנחנו עושים? אנחנו בוחרים צומת באקראי. שואלים אותה, תגידי, כמה חברים יש לך? היא נותנת לנו תשובה, אנחנו מסמנים במחברת ומחזירים אותה. ואז מה עושים? חוזרים על התהליך הזה הרבה מאוד פעמים. בוחרים עוד צומת ועוד צומת ועוד צומת, וכל פעם שואלים כמה חברים יש, רושמים במחברת, בסוף יש לנו רשימה של מספרים, ואנחנו מייצרים מהם ממוצע. כשאנחנו מסתכלים על כמות החברים של החבר הממוצע, אנחנו עושים ניסוי אחר. מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו בוחרים צומת באקראי, לא שואלים את הצומת הזה כמה חברים יש לך, אלא אומרים לו, תצביע על חבר שלך. ואז הולכים לחבר ושואלים את החבר הזה כמה חברים יש לך, ועל התהליך הזה אנחנו חוזרים. מסתבר שמבחינה סטטיסטית, למרות שהניסויים האלה נשמעים אותו דבר, מה ההבדל? כולנו, הרי כל צומת הוא גם חבר של מישהו, נכון? זה נשמע כאילו זה אותו דבר, מדובר על ניסויים שונים. למה מדובר על ניסויים שונים? בואו נסתכל רגע על שני צמתים, הנה צומת מספר אחד, יש לו רק חבר אחד. והנה הרכז שלנו, ההאב, שיש לו חמישה חברים, זה הצומת הכי מקושר ברשת הזאת. אוקיי, בסדר גמור. בתהליך הראשון שמודדים את הכישוריות של הצומת הממוצע, הבחור השחור הזה והבחור הכתום הזה, יש להם את אותו סיפוי ללות במדגם. אין הבדל, זה שווה זכויות, אני בוחר צומת באקראי. לעומת זאת, בתהליך השני יש הטיה. מה הטיה? כדי שאתה תעלה במדגם בתהליך השני, אני צריך לבחור צומת, לשאול אותו מי החבר שלך ושהוא יצביע עליך. בשביל שהבן אדם הזה יעלה במדגם, יש רק אפשרות אחת, שבחרתי אותו והוא יצביע עליו בתור חבר. רק חבר אחד יכול להצביע עליו. אבל הבן אדם הכתום, הבן אדם הכתום יש חמישה חברים שונים, ולכן בתהליך הזה יש לו סיכוי של פי חמישה לעלות במדגם. חמישה אנשים בפוטנציה יכולים להצביע עליו בתור חבר שלהם, ולעומת זאת רק אדם אחד יכול להצביע עליו בתור חבר שלו. ולכן השכן הממוצע הוא לא כמו הצומת הממוצע. השכן, יש לנו הטיה לדגימה של המקושרים יותר. אם צומת מסוים מקושר פי 10 יותר ממני, בניסוי השני יש לו סיכוי פי 10 יותר גבוה לעלות במדגם. בניסוי הראשון, שנינו נעלה במדגם באותו הסתברות. אפשר גם ממש לחשב את זה. עכשיו, החישוב הזה הוא אולי טיפה מסובך.
חלק מכם יעקבו ויענו, וחלק מכם קצת יאבדו אותי כאן, זה לא כל כך נורא, הרעיון הוא כזה. בניסוי הראשון שאנחנו מודדים את הכישוריות של האדם הממוצע, יש התפלגות דרגות, ההסתברות לאדם מסוים שיהיה דרגה K זה P של K, ו-K ממוצע זה K כפול P של K סכום. אוקיי, ככה חשבנו את הממוצע של, הדרגה הממוצעת של צומת ברשת. בניסוי השני אנחנו מחשבים את הדרגה הממוצעת של חבר. התפלגות הדרגות של חברים היא שונה, תזכרו. התפלגות הדרגות של חברים אומרת שהסיכוי שלך לעלות במדגם הוא גדל לינארית עם הדרגה שלך. ולכן התפלגות הדרגות של צמתים שכנים היא פרופורציונית ל-K כפול התפלגות הדרגות הממוצעת, המקורית. ואם אנחנו ננרמל את הדבר הזה, אז נקבל שזה 1 לחלק ל-K ממוצע, K כפול P של K. עכשיו, מה יקרה כשנרצה לחשב את הדרגה הממוצעת של השכן? ונחשב את הדרגה הממוצעת של השכן, אנחנו נשתמש בהתפלגות הזאת. לא נכתוב סתם K P של K, נכתוב K כפול K P של K. נקבל מומנט K בריבוע. מומנט K בריבוע מתחבר אצלנו לשונות. ואכן נקבל שהדרגה של השכן הממוצע היא לא רק תלויה בדרגה הממוצעת, אלא היא תלויה גם בשונות של המערכת. לכל מי שאיבד אותי בחישוב, זה לא כל כך נורא. תנסו לעשות אותו בעצמכם, תשלחו לי אימייל, או שתחליטו שאת החישוב הזה לא תדעו. זה לא סוף העולם. אני רוצה לדבר רק על התוצאה. התוצאה היא שהשכן הממוצע ברשת, הדרגה שלו היא הדרגה הממוצעת, ועוד השונות לחלק לדרגה הממוצעת. שונות יכולה להיות לכל הפחות אפס. מתי היא אפס? שכל הצמתים יש להם בדיוק את אותה דרגה. אם לכל הצמתים יש בדיוק את אותה דרגה, אז השונות היא אפס, ואז השכן הממוצע הוא בדיוק כמו הצומת הממוצע. בסדר, אמרנו, לכולם יש אותה דרגה, אז מה כבר יכול להיות? אבל ברגע שיש איזשהו התפלגות, ברגע שיש מישהו אחד שהוא קצת יותר מקושר מהשני, תהיה לנו שונות חיובית, סיגמה בריבוע, זה תמיד חיובי. ולכן דרגת השכן היא בהגדרה או שווה או גדולה מהדרגה הממוצעת, כאשר שווה זה רק במקרה שכולם שווים, זה מקרה מאוד מאוד מיוחד שצריך לתפור אותו. כל עוד אנחנו מאפשרים שונות, אז יהיה לנו מצב שבו השכן הממוצע מקושר יותר מהצומת הממוצע. מה לגבי הרשתות האמיתיות בטבע? אז אמרתי, השונות תמיד גדולה מ-0, אז תמיד נקבל איזושהי תרומה. הטריק הוא שברשתות בטבע, תזכרו, השונות היא לא סתם גדולה מ-0, היא בורחת אין סוף. היא הרבה הרבה יותר גדולה מהממוצע. אז ההבדלים האלה בין דרגת השכן לדרגה הממוצעת הופכת להיות סופר משמעותית, באופן אינטואיטיבי זה נורא פשוט. כשאני מסתכל על הדרגה שלי, אני סתם עוד בן אדם במערכת, אז אני ממוצע, אבל אם אני מסתכל על דרגת השכנים שלי, יש הסתברות מאוד גבוהה שאחד מהשכנים שלי זה אחד מהרק הזאת, זה איזשהו האב, זה מישהו מאוד מקושר. ולכן אני רואה סביבי, סביבה, שהיא תמיד יותר מקושרת ממני. יש כאן גם כמה השלכות לא טריוויאליות. אז החבר הממוצע ברשת הוא יותר פופולרי ממך. בסדר, אוקיי, את זה כבר השלמנו. אבל זה גם אומר שאם אתם יוצאים לדייט, אז השותפה שלכם לדייט או השותף שלכם לדייט היו ביותר דייטים מכם בממוצע, ומי מכם שנשוי, אז הספאוס שלו, אשתו או בעלו, תלוי מה, מי מכם שנשוי, אז הספאוס שלו בממוצע היה או הייתה נשואים יותר פעמים מהם. זה מתמטיקה, זה מה שיוצא, וזה לא שקר, הדבר הזה הוא מאוד לא אינטואיטיבי, אבל הוא נכון. אם כן, מה למדנו היום? התחלנו במערכות מורכבות, ועברנו ללמוד על רשתות, ולמדנו על שתי תכונות מרכזיות של רשתות, העולם הקטן והתכונה של חוסר סקאלה. זה נושא בפני עצמו. כפי שאמרתי, בשבוע הבא, בהרצאה הבאה שלנו, כנראה כבר אחרי פסח, נדבר על ההשלכות של זה לגבי התפשטות של מחלות על רשתות, אבל עכשיו אני רוצה לסיים את תרגיל הבית שלכם. ואני רוצה שתקבלו קצת תחושה על ההתנהגות הזאת של התפלגות חסרת סקאלה, ונלך, כמו שכבר הלכנו במהלך ההרצאה, למשהו טיפה יותר אינטואיטיבי מאשר רשתות, התפלגות העושר. אז מסתבר שהם מסתכלים על השכר, גם השכר מתפלג כמו power law, כמו התפלגות חזקתית, אם X זה המשכורת של בן אדם, ההסתברות שהמשכורת שלך שווה ל-X גדול, זה X גדול בחזקת מינוס גמא. עכשיו ראינו שבמקרה הזה, באחד השקפים, תגלו קצת אחורה, ראינו שיש קשר בין הממוצע לבין הדרגה המינימלית. במקרה הזה זה בין השכר הממוצע לבין שכר המינימום. אז אני רוצה שתסתכלו קצת בגוגל, תבדקו, מהו שכר המינימום בישראל ומהו השכר הממוצע בישראל,
קודם כל שימו לב כמה הם שונים אחד מהשני, ואחרי שתראו כמה הם שונים אחד מהשני, תנסו להעריך מה שווה גמא בהתפלגות הזאת. זה כבר שאלה אמפירית. מה היא החזקה של התפלגות השכר בישראל? אחר כך, למתקדמים, יש כאן שאלה טיפה יותר מתוחכמת. מקובל לחלק את השכר לעשירונים, עשירון עליון, עשירון תחתון, עשירון אמצעי, עשירון עשירי וכו'. אז נניח שבן אדם מרוויח את השכר הממוצע במשק. וזה עשירון הוא נמצא. היינו מצפים שהוא יהיה איפשהו מקום טוב באמצע. אני רוצה שתבדקו את זה, תחשבו. תחת ההנחות שמצאתם בסעיף הראשון, אם אדם מרוויח את השכר הממוצע במשק, אז באיזה עשירון הוא נמצא, האם הוא נמצא במקום טוב או במקום רע, תנסו לראות ותנסו להבין, ומי מכם שבאמת רוצה לקחת אתגר מעניין, תנסו לחשוב על שיטה קצת יותר טובה משיטת העשירונים, כי היא לא ממש מתאימה להתפלגות מהמשפחה הזו. אבל זו כבר שאלה פתוחה בשבילכם לדון ולחשוב איך אפשר לתאר שכר בצורה יותר מועילה מאשר רק לחשוב על עשירונים, אם ההתפלגות היא באמת התפלגות ששייכת למשפחה המאוד מוזרה של התפלגויות חסרות סקאלה. עד כאן להיום, שוב תודה, שיהיה חג שמח, אנחנו נתראה עוד פעם אחרי הפסח, אני מקווה פנים אל פנים, ואם לא, אז שוב, דרך יוטיוב. להתראות.